כל אחת מהמכונות הללו מייצגת מערכת כלכלית של מדינה. כל מכונה מקבלת 3 סוגי קלט. העבודה שאנשים מבצעים, הון, כל הדברים שעסק עשוי להשתמש בהם, כולל דברים לא מוחשיים כמו רעיונות, ומשאבים טבעיים. המכונה ממירה את כל הקלט הזה לסחורות ושירותים, ובגלל שאנו מוכנים לשלם על הדברים שהמכונה מייצרת, מה שהמכונה בעצם יוצרת כאן הוא ערך. כלכלות הופכות את הקלט לערך. מה קובע אם המכונה היא קפיטליסטית, קומוניסטית, סוציאליסטית או משהו אחר? 3 חוגות. החוגה הראשונה קובעת מיהו הבעלים של ההון. בצד הזה הממשלה היא הבעלים של כל פיסת הון עד למהדק האחרון במשרד. קוריאה הצפונית היא כנראה הכלכלה הקרובה ביותר ל-0%. בקצה השני של הספקטרום ב-100%, אזרחים פרטיים מחזיקים בכל ההון. ארצות הברית נמצאת בערך כאן עם כ2/3 מההון בבעלות פרטית. החוגה השנייה קובעת כמה שליטה יש לממשלה על מה שמיוצר. בכלכלות עם תאום גבוה בין הגורמים, כמו שהייתה ברית המועצות, הממשלה הכתיבה מה הכלכלה יכולה לייצר ומה היא תייצר. בכלכלות עם תאום נמוך, הממשלה עשויה לדרוש כמה דברים, אך היא תשאיר את רוב קבלת ההחלטות למגזר הפרטי. החוגה השלישית קובעת באיזו מידה המחירים נקבעים על פי השוק. כאן ב-0% יש לנו כלכלות ללא שווקים, שבהן הממשלה קובעת את כל המחירים, ולצרכנים אין כל השפעה. כאן ב-100% המחירים של כל דבר נקבעים על פי השווקים, אפילו דברים כמו שירותי בריאות בסיסיים ומצילי חיים. אתם יכולים גם לחשוב על החוגה הזו כחוגה שקובעת את הכמות וההיקף של תקנות הממשלה, החל ממכסים על סחורות זרות דרך חוקי הגבלים עסקיים ועד לתקנות על ניטרליות הרשת. אז קפיטליזם הוא לא רק סוג אחד של כלכלה, אלא מגוון רחב של כלכלות אפשריות, ולכן מסובך לענות על השאלה האם הקפיטליזם לא עובד. אבל אנו הולכים לנסות. בשיאה של המהפכה התעשייתית, החוגות היו מכוונות די קרוב למה שאנו מכנים כיום שוק חופשי או קפיטליזם לספר. היו מעט מאוד תקנות, והכלכלנים של אותה תקופה האמינו שהיד הנעלמה של הקפיטליזם, בעצם אנשים הפועלים בחופשיות ולמען האינטרס האישי שלהם, תביא לתוצאות מיטביות, הן עבור הכלכלה והן עבור החברה. וכך קיבלנו נוזל לשימור גופות בחלב. בסוף המאה ה-19 בארצות הברית, יצרני המזון הכניסו כל מיני תוספים זולים, ולפעמים מסוכנים למזון, כדי למקסם את הרווחים שלהם. מה שהם עשו היה חוקי, אבל כמובן שהוא היה רע מאוד. התעוררה סערה ציבורית, ובשנת 1906 הקונגרס העביר את חוק המזון והתרופות הנקיים, והכין את הבמה לקראת מנהל המזון והתרופות ששומר על אספקת המזון של ארצות הברית עד היום. כיום אין אף כלכלה שהיא מערכת קפיטליסטית טהורה של יד נעלמה, אבל יותר ויותר אנשים חוששים שהאיומים העומדים בפנינו כיום, כמו שינוי האקלים ואי השוויון הגובר, אינם יכולים להיפטר על ידי אף מערכת קפיטליסטית. תחילה נסתכל על שינוי האקלים. כלכלות קפיטליסטיות מעודדות צמיחה, כך נוצר ביקוש עצום לאנרגיה הזולה ביותר שניתן להשיג, ולאורך תקופה ארוכה היא הייתה דלק המאובנים. אין ספק שהשריפה של דלק המאובנים הניעה וממשיכה להניע את השינוי באקלים. בנוסף, הרצון למקסם את הרווחים בדרך כלל נותן לתאגידים תמריץ רב עוצמה להתעלם מאמיתות לא נוחות. בדיוק כמו שחברות הטבק הכחישו את הקשר בין סיגריות לסרטן, חברות הנפט והגז דחו את מדע האקלים או הפחיתו בערכו במשך עשרות שנים. הבעיה הבאה היא שוויון. אי השוויון הוא נושא כל כך מסובך שהקדשנו לו סרטון שלם, אבל הסיכום הפשוט הוא, במדינות רבות אי השוויון עולה. בארצות הברית, בריטניה, קנדה, אירלנד ואוסטרליה, האחוז העליון של בעלי ההכנסה לוקח נתח גדול יותר ויותר מסך ההכנסות במהלך 50 השנים האחרונות. בבריטניה הוכפל החלק של המאיון העליון מ7% ב-1980 ל-14% ב-2014. אבל זו לא התמונה המלאה. באנגליה, המדינה שעבורה יש לנו את הנתונים הטובים ביותר לפני הקפיטליזם, חלק ההכנסה שמגיע ל5% העליונים של בעלי ההכנסה הגיע לשיא של כ-40% בשנת 1801, ואז עם עליית הקפיטליזם הוא ירד בהתמדה לשפל של כ-17% ב-1977. בימים אלה הוא חוזר לעלות ונמצא בסביבות ה-26%. והנה עוד נתון. במדינות רבות באירופה וביפן, החלק של המאיון העליון מההכנסות ירד מ-20 עד 25% בתחילת המאה ה-20 ל-7 עד 12% כיום. אז האם הקפיטליזם מגביר את אי השוויון או שלא? זה תלוי. זכרו שיש מגוון רחב של מערכות שכולן נופלות תחת הגדרת הקפיטליזם. כלומר, גרסת הקפיטליזם במדינה אחת יכולה להיראות שונה מאוד מזו של אחרות. בהחלט יכול להיות שאי השוויון יתגבר בגרסה של סין לקפיטליזם, בעוד שהוא יורד בגרסה של צרפת. נראה שהקפיטליזם הוא חרב פיפיות. מצד אחד הוא מייצר כמות עצומה של ערך, ולכן כמעט לכולם יש יותר כסף ממה שהיה להם במצב אחר. מצד שני, הוא גם מזרים את החלק הגדול ביותר של הכסף הזה לארנקים של מספר קטן יחסית של אנשים.
המגינים העיקשים ביותר של הקפיטליזם אומרים שעם מספיק כוח רצון ונחישות, כל אחד יכול להצטרף אל השכבות העשירות. האם זה באמת נכון? בשוק קפיטליסטי חופשי, העושר שנוצר על ידי חברות מצליחות זורם בעיקר לבעלים. ויחד איתו באים יתרונות אחרים, חינוך, בריאות, מעמד חברתי וכוח. אם הבעלים משנים את הגדרות המכונה כדי שהיא תועיל להם יותר מלאחרים, הם יוצרים לולאה שבה הכוח וכל מה שזורם איתו מתקבע בתוך משפחותיהם, וכך למעשה אתם מקבלים אריסטוקרטיה. אז בואו נפרק את השאלה איתה התחלנו. האם קפיטליזם טהור עם יד נעלמה שכל החוגות בו מכוונות לאפשרויות הקיצוניות בעצם לא עובד? כן, אבל זה גם קצת לא רלוונטי, מכיוון שאף מדינה לא משתמשת בקפיטליזם טהור. האם קפיטליזם מודרני כפי שהוא פועל ברובו של העולם כיום לא עובד? ובכן, הוא המניע העיקרי של שינוי האקלים, ובמקומות רבים הוא תורם לעלייה של אי השוויון. וייתכן שהוא אפילו יוצר סוג של אריסטוקרטיה במדינות מסוימות. אז המצב לא נראה טוב. השאלה הקריטית היא, האם נוכל לתקן את הקפיטליזם המודרני על ידי שינוי ההגדרות של החוגות או הגבלת הגורמים שיכולים לסובב אותן, או שאנו צריכים להרוס את המכונה ולבנות אחת חדשה מאפס? אם אתם אוהבים ללמוד, הרשמו לערוץ שלנו. מדי שבוע אנו מפרסמים סרטונים חדשים על כל דבר, החל מההיסטוריה של העולם דרך עיניהם של חתולים, ועד לפיתוח יכולת ההקשבה. המשיכו לצפות ושמרו על הסקרנות.